מציגים בפניכם את הבית המרהיב הזה בעל 2 הקומות. שילוב מושלם של סטייל ונוחות. מבט מאחור מגלה חצר פרטית רחבה ומטופחת, מושלמת לפעילויות משפחתיות ולמנוחה בשמש. הבית מוקף בנוף ירוק ופתוח, המשלב שלווה ופרטיות. סלון רחב ומואר, הלב של הבית הזה. חלונות גדולים ממלאים את החדר באור טבעי, ומדגישים את העיצוב האלגנטי והאווירה הנעימה. כאן נוח לבלות זמן עם המשפחה והאורחים, ליהנות מנוחות וסטייל. חדר השינה מלא אווירת נוחות ושלווה, שנוצרה מצבעים רכים וריהוט נוח. חדר האמבטיה המודרני עם מקלחת וסניטריה מעוצבת משלים את המרחב, ומציע נוחות ופונקציונליות. הסוכן המקצועי שלנו שמח למסור מפתחות למשפחה המאושרת, תחילתה של חיים חדשים בבית החלומות שלהם. אושר ונוחות, זה מה שהבית הזה מביא. הצטרפו למי שכבר בחר נכון.